Он не разливает. ואלה שמו ישראל נושים אשר יעמדו איתכם לרובה, הנה לצור בן שדיו לשימו, אין שלומיאל בן צור איש אדוי ליהודו, נחשוי בן עמירדוב לאיסוחור, נסנר בן צור לזבולון, אליוב בן חילון לבני יוסף, לאפרים, אלישומו בן עמיוד למנשה, גמליאל בן פדו צור לבנימין, אבידון בן גדעוני לדון, אחיעזר בן עמישדוי לאושר, פגיאל בן נכון לגוד, אל יוסף בן דואל, לנפתולי, אחירה בן עינון, אלה קרואי אוהדו, ונשיאי מטוי סבוי סום ראשי, אלפי ישראל, הם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך עולם, אשר נשא לנו תורה סמס וחיי עולם, נוטה בסוכנו ברוך אתה אדוני, נושא התורה. אמן.